12 שניות, 13, 14. הגענו למיזנהד. עוד לא הגענו, אבל אנחנו קרובים. להלן דרום אירלנד. והנקודה הכי מערבית, הלו, מיזנהד זה הנקודה הכי מערבית, בזה הם מתפארים. לא, הכי דרומית. ושולחים את כל התיירים. לא, הכי מערבית. הכי דרומית. הכי מערבית, זה אוקיינוס. הכי דרום מערבית. בוא נסכם. טוב, יאללה. כיף.